בעוד חודש בדיוק התקיימו הבחירות לכנסת ה-20 של מדינת ישראל. אין מתאים יותר מכך שדווקא היום אנחנו נקיים ועידה שכל כולה עוסקת בדמוקרטיה הישראלית. נדמה לי שיש התפתחות בימין שהיא התפתחות קשה במובן זה שהאמירה מדינה דמוקרטית אומרת מדינה יהודית דמוקרטית פירושה מדינה דמוקרטית ליהודים. לאומי ליברלי זה conflict by definition, זה פשוט סתירה בהגדרה. אני זוכר את ותיקי מפאי שהיו מתייחסים לחברה הערבית כאל חברה שאנחנו לא חייבים לה. לא חייבים לה בגלל הנושא הלאומי. במקום להילחם בנחרצות בתופעות המסוכנות של תג מחיר, הוא נלחם בשלטון החוק, הוא משחק עם האיזון הקדוש והרגיש בין דמוקרטיה ליהדות, והוא מאפשר לימין המשיחי בתוך הבית שלו פנימה לקדם חקיקה שמטרתה לבלום את עקרונות הדמוקרטיה כפי שאנחנו מכירים אותם ברוח מגילת העצמאות. אני לא אורח כאן, לא באתי לכאן וביקשתי תושבות, לא פניתי למשרד הפנים, משרד הפנים הגיע אחרי שאנחנו היינו פה, ובנוסף הפרקטיקה היומיומית אומרת הכל. ואנחנו צריכים לעבוד פה ביחד. אני מאמין כן בפתרון של שתי מדינות שיחיו פה בגבולות פתוחים, שיוכלו לחיות פה כשתי מדינות. אני מאמין שיש פה מיעוט פלסטיני גדול במדינת ישראל, יכול לחיות גם מיעוט יהודי בפלסטין, אם זה השלום שנובע גם מתוך המקור שמשם אני חושב שהשלום צריך לנבוע. על פי הגדרה ועל פי טבע המציאות, הכובש לא יכול להיות ליברל. חברים, תחשבו על זה, זה הרי אבסורד, זה הרי אבסורד במדרגה ראשונה. מי ששולח ילדים בני 10 וילדות בנות 14 לבית סוהר לאחר שהם נחקרו באישון לילה, בלי הוריהם ובלי נציגיהם המשפטים, על פי הגדרה לא יכול להיות ליברל.